בוקר טוב אמריקה, זו הכניסה לקומפלקס שאנחנו גרים בו. כמו בכל בוקר אני קם לרוץ, והבוקר הזה החלטתי להעביר לכם את מה שקורה פה. זה המשרדים, יש פה פשוט מעין גן עדן קטן שאנחנו חיים בו, התגשמות כל הכיף שבעולם. כמו שאתם רואים, אנחנו גרים, יש לידינו מגרש טניס, תיבות הדואר, מגרש הטניס. כמובן שפה יש את חדר הכושר, הכל פה נפתח עם צ'יפים. חדר כושר, כולם פה על הבוקר מתאמנים. אם אנחנו רוצים, אנחנו יוצאים אל מגרש הטניס. הכל פה מטופח, הכל פה יפה. בוא נגיד שבשעות האלה, בפינות הגריל שמפוזרות פה, האנשים לא מברבקים, אבל בוויקנד האנשים יורדים למטה, עושים ברבקיו בחוץ, יושבים ואוכלים בסבבי בבי. עכשיו אני נכנס למתחם של הבריכה. כן, ג'קוזי, מים חמים ובריכת שחייה שרק האמריקאים יכולים לעשות. הכל בעל הכיף, כיף רק. פה יש בר עם טלוויזיה. זה פשוט לא יאמן, המים פה חמים כל הזמן. כרגע המזרקה לא פועלת וזה חמור מאוד מאוד מאוד. פה יש לנו מגרשי ווליבול, פשוט לא להאמין, כמו בתאילנד. 4 אחר הצהריים, כולם פה במגרשים, 2 מגרשים. והשוס הכי גדול שאתה מבסוט ממנו, הכי בעולם, הכניסה לבריכה היא עם חול ים. הם פשוט לא נורמליים האנשים האלה פה. פה יש לנו חול ים, ואז גולשים אל תוך המים. זה המבנה, המשרדים עם החדר תקשורת, ופה הם זרקו זין, אבל פה יש מזרקה כל הזמן, ועכשיו הם לא פתחו אותה משום מה.